מזכירים הרבה בימים הללו מזכירים הרבה את מושג החיים. כותבנו לחיים, חפץ בחיים, חיים טובים, ספר חיים טובים. הרבה מזכירים את מושג החיים. ולכן יש בעצם מקום לחשוב ולעיין קצת במושג הזה של מה זה החיים. אולי ככה בשביל להיכנס לעניין, המשל הכי בסיסי שככה מתחיל להכניס אותנו ליכולת ככה להתבונן בדברים וגם לחיות אותם, לחוש אותם, צייר, לדמיין לעצמנו דבר שמן הסתם היום הוא כבר מתחיל להיות רחוק מהמציאות. אני לא מכיר מספיק את השבטים הפרימיטיביים יותר שעדיין חיים בעולם, מן הסתם אצל חלקם זה עדיין מעשי, ועדיין לפני כמה וכמה שנים זה היה מעשי אצל הרבה אנשים בעולם. לא יצויר שמביאים לאיזה שבטים באפריקה ש... מה שהם רגילים זה לחיות ככה בטבע, ביער, לטפס על העצים, כל דברים כאלה ואחרים. ויום אחד מגיע אליהם איזה אדם ככה מהעולם המתקדם יותר, והביא לפניהם מקרר. יותר נכון, מביא לפניהם איזו מכונה גדולה כזאת עם איזה חוט מסתרך לקחה איזה חוט מאחורה. פותחים את הדבר הזה, רואים שיש לו מלפים, יש לו שני חלקים, ובא, שם להם את הדבר הזה שם. צורה טבעית הם שואלים אחד את השני, מה אפשר להשתמש בדבר הזה? מה אתה אומר? והם מדברים אחד עם השני, מה נעשה עם זה? אז אחד מציע, אומר, שמע, זה מקום מצוין לארון בגדים, מעולה. תראה, עד היום היינו שמים אותם ככה בין העצים, אני יודע, אולי חופרים באדמה ומכסים, לא יודע, בכל מיני צורות כאלה. פה יש דבר מצוין, שמע, יש פה ארון סגור. יכול לפתוח את הדלת, יכול לשים דברים בפנים, ולא מתקלקל, אף אחד לא נוגע בזה. ועושים זה ארון בגדים. שם, מסדרים להם שם את הדברים. בא אחד אחר, אומר, זה ארון מטבח מצוין, כמו כל הכלים של האוכל שאנחנו ככה אוכלים, כל מיני כלי חרס ועץ. עד היום גם כן, אני יודע, הפסנו אותם פה ושם, אפשר להפסן אותם פה, זה מעולה. וככה הם דנים ביניהם, וכל אחד מחליט, כל אחד עושה עם זה, אולי הביאו לשם כמה כאלה. אז כל אחד לקח את הכלי הזה והתחיל להשתמש בו לפי המושגים שאלו את עצמם למה יש את החוט הזה מאחורה. באמת שאלו את עצמם מה החוט הזה מאחורה, אז היו כל מיני מחשבות, למה החוט הזה יכול, מה אפשר להשתמש בחוט הזה, אפשר סתם לתלוש אותו ולהשתמש בו, לקשור דברים, לקשור שם את הענפים לעץ, כל מיני דברים. אז יש כאלה חתכו את החוט הזה. וככה על זה הדרך. כמובן שאנחנו רואים את הדבר הזה, אז אנחנו צוחקים, או ככה מגחכים,
ואנחנו אומרים לעצמנו, טוב, חבל, בשביל להשתמש בדבר בתור ארון, יש לי דברים יותר זולים בשבילך. יכול לקחת כמה עצים, לעשות מהם ארון, לא צריך בשביל זה מקרר. כי ברור שמי שיודע את סודו של המקרר, דהיינו מבין שבעצם החוט הזה מאחורה שהוא נראה הדבר הכי שולי ובאמת הכי לא מובן בשביל מה צריך אותו, אז כאלה חשבו אולי פשוט בשביל לגרור אותו ככה, איך ניקח אותו, פשוט גוררים אותו ככה בחוט הזה, זה כנראה, אם זה לוקחים מזה, זה הכבל שאיתו גוררים עם זה, מעבר לזה לא... ואז כשבא לפניהם יום אחד מישהו אומר להם, חברים יקרים, לא הבנתם כלום, אין פה טעות גדולה, אתם לא מכירים את המושג של חשמל. בואו נראה לכם שיש מקומות שבהם אפשר להכניס את הדבר הזה, ויש כאן חשמל, וכתוצאה מהכוח הפנימי הזה, החשמל הזה, אנחנו גם יכולים להשתמש באותו כלי, באותו מסגרת של חיים, אנחנו בעצם יכולים להשתמש בהם בצורה, תודה, הרבה הרבה יותר גדולה ועמוקה ממה שהשתמשנו בכלי הזה, ואכן השתמשנו בכלי הזה, אבל כמובן בחלק מאוד חיצוני שלו ולא בחלק הפנימי שלו. במשל זה מאוד קל להבין, בממשל זה כמובן בעצם גם מאוד קל להבין, אבל זה צריך יותר כוחות כדי לחיות על פי זה ובאופן הזה ביום יום. כי בעצם כשאנחנו מסתכלים על החיים שלנו זה מאוד מאוד דומה למה שקורה פה. רק אנחנו פשוט לא שמים לב שזה מה שקורה. הרבה אנשים בעולם, ונקווה שאנחנו לא חלילה חלק מהם, וכל אחד צריך לשאול את עצמו, יש, הקדוש ברוך הוא ברא את המכונה הזאת, את היצירה הזאת, שנקראת אדם. סוג של מקרר כזה. חמם אולי, יותר טוב לקרוא לנו תנור. מקרר זה ככה, אחד שעושה קר. אנחנו מחפשים אנשים שעושים עושים חום. אבל בין כך ובין כך, אנחנו, כל ברואי האדם בעולם הזה, היצורים האלה, סוג של מכונה כזה, סוג של יצירה כזה. שיש לה תפקודים. כל אחד בא, במקרה הזה כל אחד מקבל את זה, כל אחד שגופו נשתל בתוך נשמה, אז נשמה שלו קיבלה את התפקוד הזה, קיבלה את היצירה הזאת שנקראת אדם. ועכשיו צריך להחליט באיזה אופן להשתמש ביצירה הזאת שקיבל. כי היצירה הזאת יכולה לתפקד כמו שהמקרר ההוא תפקד בתור ארון כלי מטבח. ולגמרי היה ארון כלי מטבח מצוין. עם מגירות, עם עדפים למעלה, עם עדפים למטה, אפילו עם עדפים קטנים, עם מגירות קטנות, מגירות גדולות. מעולה, לגרביים, משהו טוב לגרביים, משהו טוב ללבנים, משהו טוב לחולצות, מעולה. ממש. בטח כאלה שאמרו להם אחר כך, תשמעו, זה יכול להיות מקרר, אמרו, עזוב, תשאיר לנו את זה ככה, מתאים לנו. אחלה ארון בגדים, למה תיקח לנו את זה עכשיו, נתחיל פתאום לשים פה אוכל? אז כמובן, אנחנו נצחק עליהם. ככה גם האדם, הוא מסוגל לתפקד, כביכול, מעולה. בכל השימושים
התפקודים החיצוניים הרגילים שלו, וזה בהחלט תהיה הרגשה לאדם שמשתמש באדם הזה, תהיה לו הרגשה שהוא חי. תהיה לו הרגשה לכאורה שבאמת הוא חי, הוא משתמש, הוא עושה, הוא אוכל, שותה, הוא פועל, הוא עובד, עושה דברים, תהיה לו הרגשה שהוא חי. אבל מי שמעמיק להסתכל על החיים האלה, אומר לעצמו, זהו, זה הכלי הזה, זה עניינו. האם בשביל זה יש בו, כמו שהמסיעת ישרים הביא בהתחלה שם, האם בשביל זה נוצרה בו נשמה גדולה כל כך, שהיום, ברוך השם, בעולם שעקרונית הוא יכול להתקדם, העולם עם פוטנציאל ההתקדמות הגדולה שיש בו, יותר ויותר עוסק ומבין שיש דברים מעבר לתפקודים עצמם, מדעים שעוסקים ברוח, במטאפיזי, מה שמעל. האם בשביל זה ניתן למכונה הזו, בשביל מה יש את החוט הזה, את החשמל הזה, את הכוח החיים הפנימי הזה, שבעצם מלמד שכל המכונה הזאת היא מסוגלת ומיועדת למשהו הרבה יותר גדול ממה שנראה כביכול כלפי חוץ. רק שתי דוגמאות קטנות לדבר הזה בהסתכלות של חז"ל, יש הרבה יותר, אבל רק שתי דוגמאות קטנות. דוגמה אחת, הכי ככה בולטת, אנחנו יודעים שחז"ל דורשים וחי בהם ולא שימות בהם. כלומר, תורה אומרת לחיות. ומהדרשה הזאת אנחנו לומדים שאדם שחלילה צריך עכשיו או למות או לעבור עבירה, אנחנו אומרים שיעבור עבירה ויחיה, מאיימים על חייו אם הוא לא. למה? כי פיקוח נפש, הוא דוחה עקרונית את כל התורה כולה, דוחה שבת, שזה שבת זה איסור חמור מאוד, זכר למעשה בראשית, לבריאת העולם, לאמונה באשר. סתם ככה מי שמחלל שבת הוא נחשב מומר. זה מאוד חמור, אבל כשזה עומד מול החיים, אנחנו אומרים, חלל עליו שבת אחת, שיחיה שבתות הרבה. אנחנו רוצים אותו חי. אנחנו לא רוצים אותו מת ושמר עוד מצווה. שיעשה פחות מצווה ושיחיה עוד הרבה שנים. צד שני, שזה כמובן לא צד שני, אלא צד שני של אותה מטבע, יש פתאום עבירות מסוימות, אנחנו יודעים, יש מצבים מסוימים, או שלושת העבירות החמורות, שהם יסודות כאלה גדולים בעולם, שאנחנו אומרים עליהם לא שווים החיים הפרטיים של אותו אדם כרגע שימשיך לחיות, עדיף שימות ושלא יעבור על עבירה של גילוי עריות או עבודה זרה, שפיכות דמים. או אם במצב שיש עכשיו איזה מאבק רוחני, תרבותי, עם אומות העולם, והן רוצות להעביר אותנו על דתנו, ויש עכשיו פה ממש מלחמה רוחנית, תרבותית מאוד חזקה, אז אפילו הדבר קטן צריך למסור את הנפש ולא לא להגיד. פה אנחנו לא אומרים פתאום החיים יותר חשובים מאשר. לא. פה אנחנו אומרים למות. ימות האדם הזה, יכול להיות שימותו כמה אנשים. למה? כי המושג של חיים הוא מושג הרבה יותר רחב מאשר החיים ככה כמו שהם. נכון, מלכתחילה וחי בהם. וכל התכנים הגדולים הללו של כל העולמות הרוחניים הם באים לידי ביטוי דרך החיים שלנו. ולכן דווקא המקור שלומדים את זה משם, וחי בהם, אנחנו רוצים חיים.
התורה רוצה חיים. ולכן כל רגע בחיים כמה הוא חשוב, כן, שאנחנו לא חלילה לא מקצרים ימיו של אדם. ועושים מאמצים גדולים להאריך ימיו של אדם. ושומרים, שומרים מאוד על החיים, שלא חס וחלילה נפגע בהם, בטח לא בקלות רבה. כי כל הדברים הגדולים הללו, הפנימיים, העמוקים, הרוחניים, הם באים, יוצאים מהכוח אל הפועל, דרך החיים, דרך החיים הממשיים הללו שלנו, שכל אחד ואחד, שכל השנים שיש לו פה בעולם הזה לחיות, זה שנים של משימה, שצריך לשמור עליהם, כל משמר. אבל לפעמים שעכשיו מושג החיים מתרחב למשהו יותר גדול, אז אנחנו מעדיפים להקריב את החיים הפרטיים עכשיו של אותו פרט, בשביל החיים הפנימיים. בשביל העומק של החיים. בשביל החיים המשמעותיים באמת שבשבילם אנחנו חיים. דרך כלל זה הולך ביחד, זה הולך ביחד. ולכן אנחנו נחלל שבת אחת, כדי שנמשיך לעשות את הקידוש השם הזה בחיים ולחיות את החיים הנכונים. אבל לפעמים לא. זה יכול להיות במלחמה, זה יכול להיות מה שאמרנו בשעת השמד. פה אנחנו פתאום עוצרים ואנחנו אומרים לא, עדיף שימותו, אפילו ימותו כמה אנשים, אפילו לפעמים ימותו הרבה אנשים, זה שווה. כי הם עכשיו מתים, האנשים הפרטיים הללו מתים. נכון, הגוף הפרטי הזה עכשיו לא יהיה איתנו, אבל החיים האמיתיים, שזה הפנימיות של העולם שלנו, הפנימיות של כל אחד ואחד מאיתנו, החלק הנשמתי, האמיתי שבו, שהוא באמת מחובר למקור החיים הכי נצחי והכי אמיתי, הוא ממשיך לחיות. דוגמה נוספת שהיא קשורה לאותו דבר מכיוון אחר, צדיקים במיטתם קבועים חיים, רשעים לא עלינו, להפך, רשעים בחייהם, קבועים מתים. האדם חי, לכאורה חיים מאוד מאוד חזקים, במובן שהחיים נתפסים, לצערנו, כמו שהם נתפסים אצל חלק מבני האדם, וגם על ידי חלק מעם ישראל, לפחות בצורה החיצונית של התפיסת חיים שלהם. על זה עיקר מושג החיים. כמה, מה תוחלת החיים, מה האורך שלהם, מה הנעימות שלהם, הטוב שבהם, הצד הכלכלי, הצד הנוחיותי של החיים, הוא הופך להיות דבר מאוד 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 מרכזי. ולכן מאוד קשה לאנשים לתפוס את העניין הזה שלפעמים צריך לוותר על ערך של חיים של אדם אחד או של כמה אנשים בשביל החיים הלאומיים, הכלליים, העמוקים יותר, בשביל הערכים, כי החיים מתפסים יותר בצד החיצוני. האדם כאילו חי, אבל באמת הוא מת, כי אין פה באמת, החיים האמיתיים בעצם לא חיים בו, אז חס וחלילה, אדם כזה, כל חייו בעצם כבר בחינת מת, ולהפך, צדיקים, הגוף שלהם לא נמצא פה, אבל כיוון שהם חיו בעולם הזה חיים עם משמעות, חיים של נצח, חיים של עומק, אז גם כשהם לא פה פיזית, אבל הם בעצם ממש ממש ממשיכים להיות פה לא כמשהו סתם איזו אמירה כזאת כאילו, אלא זה משהו באמת חי. לומדים את הספרים שלהם, לומדים מדרכי חייהם, זוכרים אותם, חיים לאורם, בעצם יש חיים מלאים על פי האנשים האלה. כותבנו בספר החיים. אחד ההסברים העמוקים, ושנותנים למושג הזה ככה איזה רובד נוסף מעבר לרובד של אפשר לומר אולי הפשטני, של שיש למעלה ספרים, מכתבים, ואנחנו ככה קצת באמת בדמיון שלנו מציירים משהו שהוא גם אמיתי, ששם יושבים זכויות, חובות, ואנחנו מבקשים שניכתב בחלק החיובי יותר. אבל יש מדרש, מזכירים אותו מדי פעם,
ששם מופיע הביטוי של כתיבה בספר, ובהקשר מאוד מעניין, שיכול להסביר לנו גם את המושג הזה של הכתיבה בספר החיים. רש"י אומר, מופיע בכמה מקומות, אחד המקומות המפורסמים במגילת רות, במדרש רות, אמר ביצחק בר מריון, בא כתוב ללמדך. מדרש רות פרשה ה', אות ו', שרוצה את המקור, בא כתוב ללמדך, שאם אדם עושה מצווה, יעשנה בלבב שלם. שאילו היה ראובן יודע, שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, וישמע ראובן ויצילהו מידם, בכתפו היה מוליכו אצל אביו. ואילו היה יודע אהרון שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, הנה הוא יוצא לקראתך, בתופים ובמחולות היה יוצא לקראתו. ואילו היה יודע בועז שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, ויצוות לה כלי ותאכל ותשבע ותותר, עגלות מפותמות היה מאכילה. רבי כהן, רבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי. לשעבר היה אדם עושה מצווה, והנביא כותבה. ועכשיו כשאדם עושה מצווה, מי כותבה? אליהו כותבה, ומלך המשיח, והקדוש ברוך הוא חותם על ידיו. והוא דכתיב, אז נדברו יראי השם, איש אל ראהו, ויכתב השם, ויקשב השם וישמע. אז הפשט נראה קצת כאילו אותו, אם הוא היה חושב באותו רגע שזה היה, היו כותבים את זה בעיתון, אז הוא היה ככה אומר, נו מה, הכתבו עליי, וזה אדם שאומר פתאום, וואי, הכתבו עליי וזה, פתאום מתמלא מרץ ככה, בגלל הכבוד הזה שכולם ידעו, אז הוא היה עושה את זה יותר. אבל כמובן שאנחנו מדברים פה על, באמת על גדולים, ראובן, ועל אהרון, ועל בועז. זה לא שהם עשו את מה שהם עשו ממניעים חיצוניים של כבוד או משהו כזה. ראובן רצה להציל את יוסף, ובועז היה לו טוב לב. והוא רצה לתת לרות קלי. ושהיא תאכל. הכוונה שאם היו יודעים שזה יהיה כתוב, הכוונה היא אם הם היו חשים ברגע שהם עשו את המעשה הזה, שזה לא רק מעשה מקומי כאן ועכשיו בסיטואציה הזאת, בועז ורות נמצאים בשדה, יש כאן אפשרות לעשות חסד משמעותי, לאחת שבאה ואין לה משפחה וכל זה, וצריך לתת לה. אלא, אם הוא היה יודע שזה ייכתב, הכוונה היא שזה ייכתב בספר החיים. מה זה ספר החיים? החיים האמיתיים זה מה שנשאר נצחי. כל מה שהוא חולף ועובר, הוא חיים בכאילו. הוא חיים בנדמה לי. זה המקרר, שהוא ארון בגדים. זה החיים בנדמה לי. החיים האמיתיים זה החשמל שהוא נצחי, עקרונית, כן, מבחינת המשל. הנשמה, שהיא מחוברת לנצח, והיא באה מהנצח, והיא חוזרת לנצח, ואין בה שום שינוי, ומה שהיא עושה זה דבר נצחי ואמיתי, שהוא לא משהו שהוא תוצאה של איזושהי מציאות מזדמנת כאן ועכשיו. כתיבה בספר החיים, הכוונה היא שהמעשה הוא נצחי מוחלט, כלומר זה לא רק איזשהו חסד פרטי מסוים, קטן, ועכשיו פה לעשות טובה למישהו. זה מעשה טוב, זה מעשה חשוב, זה מעשה יפה. אבל זה עדיין לא ברמה שאתה מרגיש שהמעשה הזה הוא בעצם עקרונית מעשה שיכול לשנות עולמות. מעשה שיכול להיות שהוא גם בעוד 800 שנה. כמו שאנחנו רואים, מה קורה עד היום? אמנם כולנו אפופים ככה
שבועות שקוראים את מגילת רות, לא כולם זוכרים מה קוראים שם, קצת קשה להקשיב בשעות האלה. אבל ברמה העקרונית, אנחנו היום אלפי שנים, לא 800, גם לא 2,000. אלפי שנים, אחרי שהאירוע הזניח הזה קרה, אנחנו ממשיכים לקרוא אותו. והוא כתוב בספרי הקודש, בתנ״ך, שכל מילה שם זה קודש קודשים. ודורשים על זה תילי תילים של מדרשים, והלכות, ואגדות, והסברים, וכדומה. למה? כי באמת מפה צמחה מלכות בית דוד. כלומר, זה לא היה עוד איזה, לתת לה עוד איזה משהו. המשהו הזה התברר שבעצם הוא משהו שהוא הרבה הרבה יותר גדול. הוא בעצם, מסתכלים על הכלי הזה, פתאום הוא הופך להיות משהו מקום מלכות בית דוד, מכל מה שהיה לפני, מיהודה וזה, וכל ההתגלגלות של הדברים, ואחר כך הולך לצאת מזה דוד המלך, מלכות ישראל ומלך המשיח, מכמה עשורים. אם בועז היה חי מצליח להתעלות ככה למקום עוד קצת יותר גבוה, ולחוש את המעשה שלו עכשיו, המסוים שהוא עושה כרגע, שהוא לא רק איזה משהו פרטי לעכשיו, אלא הוא משהו שהוא חלק מהיסטוריה, הוא חלק מנצח, היה מתעלה לעשות את הדברים בצורה עוד יותר גדולה. העגלים פתומות, זה לא שרות מחפשת עכשיו איזו ארוחה טובה, אלא מבחינתו היה מבין שהוא משהו הרבה יותר גדול, עוד יותר גדול. שעבר היה אדם עושה מצווה והנביא כותבה. זה מה שמסופר פה, הנביא או התורה. ועכשיו, זה כנראה כבר כבר בתקופה עוד יותר מתקדמת לקראת הגאולה. אדם עושה מצווה, מי כותב אותה? אליהו כותב מלך המשיח והקדוש ברוך הוא חותם על ידי. היום כבר אליהו כותב. אליהו הנביא כותב והחתימה היא של הקדוש ברוך הוא והמשיח, לא פחות ולא יותר. כלומר, במילים אחרות, כותבנו בספר החיים, זה בקשה שאנחנו נצליח לחיות חיים כאלה שתמיד נשתדל, גם ביום יום, ברגעים הקטנים של החיים, שבסופו של דבר החיים בנויים מהם, לנסות תמיד להתרומם לתחושה ולהבנה שכל מעשה כזה יש לו פוטנציאל להפוך להיות משהו שהוא הרבה יותר גדול ממה שנראה כרגע. וכיוון שאנחנו לא יודעים לפני מה, ובעצם כל רגע הפוטנציאל הוא כזה, זה אמור להפוך את כל החיים לחיים פשוט הרבה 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 יותר גדולים. יש ביטוי של הקוק כותב לי ירד על צבי יהודה, אז יש לו משפט. זאת מאוד יפה. תפשין עין א', מעניין, זה בדיוק השנה שלנו. ככה קל לזכור איזה איגרת זאת, איגרת כמו השנה שלנו. אז הוא אומר לו משפט כזה. ואיך לא נהיה גדולים מלאי אור ואותי נהרה ביום הגדול הזה? הכוונה היא זה הכנה לקראת חג שבועות. וגאון יעקב ומושך משך ענווה צדק בכל תועפות רוחו, מכירו את הכותל מתוך הגודל, את הגלוי מתוך הנעלם. ואז הוא אומר את המשפט הבא, שומע הוא את דפיקת השעות והרגעים מתוך רגשת הרת עולמים של נצחי נצחים, והולך וחוצה בעיזוז נצחו בתוך שטפי גלי הזמנים, ומימיהם וימי שעונם כהמון מים כברים לא יבעטו. הוא שומע את דפיקת השעות והרגעים, כמו אדם חי את החיים, חיים נועים מעוד רגע ועוד רגע. אבל אדם שבאמת חי חיים אמיתיים, ורוצה באמת להיכתב בספר החיים, ספר החיים, הספר הזה זה הספר שבו נכתבים המעשים שהם מעשים משמעותיים. שהם רגעים שבהם עשינו משהו, והדבר הזה
יש לו רושם על הנצח. וככל שהרושם הוא יותר גדול על הנצח, ככה כמובן הכתיבה היא כתיבה יותר גדולה ויותר חזקה. בועז נכתב לנצח שהוא נתן לרות שש שעורים. כי למרות שזה היה רק שש שעורים, במרכאות, אבל זה היה מעשה עצום של חסד, שהוא עשה, שהוא לא היה חייב לעשות, שהוא לא היה צריך את זה, שהיה יכול להגיד שיש פה אנשים צעירים ממנו, וכדומה, והוא עשה. וכיוון שהוא עשה, הוא נכתב לנצח. והוא גם באמת השפיע על ספר הנצח, הוא התחבר למלכות בית דוד לנצח. מדרש אומר, אם הוא היה עוד יותר מודע לזה, אז הוא היה עושה את זה בעוצמה עוד יותר גדולה. ואנחנו בחיים שלנו. זה בידיים שלנו. להחליט איזה צורה תהיה לספר החיים שלנו. את ספר החיים שלנו, כל אחד ואחד מאיתנו, בעצם כותב אותו לעצמו. בעצם יוצר אותו במו ידיו, במו רגליו, במו ליבו ומוחו, הוא יוצר את ספר החיים שלו. והבקשה מהקדוש ברוך הוא זה בקשה לעזור לנו. כדאי יותר לחשוב בצורה כזאת, ולא רק כאילו יש איזה משהו פסיבי כזה, אני עומד פה, אין לי מה לעשות, אני מתפלל, מתחנן למעלה שם, אתם שאתם מחליטים עליי שם, בבקשה, תחליטו, תכתבו, תיגרע הרבה בספר הטוב. זה בסדר ככה, בשביל הגננת, זה בסדר ככה, להסתפק בזה. ויש בזה משהו, אבל זה לא מספיק. באמת, הספר הזה הוא באמת בידיים שלנו. ואנחנו הרבה פעמים עומדים מול ההחלטות האלה, החלטות קטנות של היום-יום, של איך לנצל את הזמן, ובאיזה רמה לחיות את החיים. ופה אנחנו יכולים פשוט ליצור ספר קטנצ'יק, לא ליצור ספר בכלל חס וחלילה, אלא בכלל משהו לגמרי עובר, שבכלל לא יישאר ממנו חלילה וחלילה, לא יישאר ממנו הרבה, ורמות על רמות, כגודל הניצול הנכון של הזמן, כגודל הרמה שבה יעשו גם הדברים כבר שהם דברים חיוביים, איך הם נעשים. זה הכל דרגות על דרגות. אדם מחליט ברוך השם שהוא מתפלל, הוא מתפלל בזמן. עכשיו זה תלוי באיזה כוונה, באיזה עוצמה, באיזה... וכו' וכו'. אדם נכנס לבית המדרש, זה עצמו דבר גדול. נכנס לבית המדרש, מחליט שהוא מנצל את הזמן, כל דקה. גם פה יש איכויות על איכויות, אם הוא חושב על זה עכשיו, מה שאני עושה עכשיו, יכול להיות שזה מציל את כל עם ישראל. יכול להיות שזה מציל אותי, יכול להיות שזה מציל כל מיני אנשים בעולם. זה עושה הרבה זכויות עכשיו. לך תדע כאילו איפה הדבר הזה פתאום באיזה רגע התברר שהרגעים האלה שהשקעתי, הם היו רגעים מאוד משמעותיים. אני לא יודע. אז אני בכל מקרה, מבחינתי, עושה את הצורה המקסימלית. הגלים פתומות אני מאחיל. משקיע את כל כולי, כמה שיותר ריכוז, כמה שיותר... מנסה להבין, מה שיותר מתמיד, מנצל, לא מבטל את הזמן. וככה, זה הדרך, בכל העניינים. אתה עושה טובה לחבר שלו, לא לעשות את זה ככה, על הדרך, טוב, בוא, עושה טובה, כמו שצריך, עם כל הנשמה, בוא, אני אעזור לך, זה במאור פנים. כמו שאנחנו יודעים, יש הבדל בין דבר שעושים אותו עם מאור פנים, לבין דבר שעושים אותו ככה, טוב, יצא זן, עושים את הטובה וממשיכים הלאה. כל פעולה ופעולה לעשות אותה ברמה הכי גבוהה שלה, הכי משמעותית שלה, ואז מושג החיים שלנו, ככל שהוא מעמיק, ככל שהוא מתרחק מהקיום המסגרתי החיצוני של התפקודים החיים של האדם בצורה הפיזית הפשוטה שלו, והופך את זה למשהו משמעותי, והמשמעות היא ככל שהוא יותר באמת ער לפנימיות שיש בתוכו, ככל שהוא ער יותר לזה שהוא חלק מ... לא רק, הוא לא רק פה לבד,
אלא הוא חלק מעם שלם, הוא חלק מעולם שלם, הוא חלק מהוויה נצחית שאנחנו בתוכה איזשהו קטע מסוים בתוך כל ההוויה הזאת, ואנחנו בונים איזשהו חלק בתוך הדבר הזה, ואיזה חלק שנטביע בו, החלק הזה הוא בסופו של דבר כתיבת החיים שלנו. אז בעזרת השם, שבאמת בימים הללו, כמובן המצווה הגדולה בימים הללו היא כמובן קודם כל בקשת הסליחה באדם לחברו, שזה דורש כוחות מיוחדים, בעיקר כאשר אדם יודע שהוא באמת פגע במישהו, וזה משהו מסוים, מישהו בחבריו, מישהו במשפחתו, מישהו ממוריו, מישהו סתם אדם שהוא נתקל בו והוא יכול להגיע אליו, אז כמובן שהכוחות הראשוניים שנדרשים זה כמובן קודם כל הדבר הזה, בלי זה חלילה יום הכיפורים לא מחפר, אבל זה כמובן העבודה הבסיסית עכשיו, היסודית, אפשר לומר, לימים הללו. ומעבר לזה, באמת הימים הללו יש להם את הכוח, יש להם את הסגולה לתת לנו את הפרופורציות הנכונות על החיים, לקחת את המושג הזה של החיים מהימים הללו בצורה הנכונה, ולקבל מזה בעזרת השם את הכוחות להמשיך אחר כך את החיים היומיומיים השגרתיים שחוזרים עליהם אחרי ימי הרוממות הללו, שגם החיים היומיומיים הפשוטים כולם יהיו מוארים מאור החיים הגדולים שיש בימים האלה של אתם הדבקים והשם אלוקיכם חיים כולכם. להזכיר, בשעה 8:30 יהיה פה שיעור עם מכון המקדש.